שלום וברכה לכולכם, וערב חנוכה שמח. ובכן, חנוכה הוא חג שמגיע פעם בשנה שבה אנחנו חונים בכ"ה. כ"ה זה שם השכינה הקדושה. זה לא שזה היה פעם, אנחנו זוכרים את זה כל פעם, כל שנה, באותו זמן, באותו מקום, וכל פעם אנחנו חווים את אותם ניסים, אם אנחנו מוכנים לכך. אם אנחנו עושים בצדנו את המהלכים הנכונים. מה הם המהלכים הנכונים? מה עלינו להתאמן, כמו שומע הגאון בווילנה, בחג החנוכה? עלינו להתאמן בחג ההודיה. הודיה גדולה לקדוש ברוך הוא. לא הודיית הגוף, לא הודיית החומר, אלא הודיית הרוח. הודיית הרוח שאנחנו ניצחנו מעל הרוח את ה... חומר הגז, שניצחנו את היוונים, שניצחנו את הנאצים, ימח שמם וזכרם, ניצחנו במשך הרבה מאוד דורות את הקוזקים, כל מי שעמד עלינו בכל דור ודור לכלותינו, עד הגלות האחרונה שמנסה לקחת ממנו גם את דתנו, את מסורתנו, מורשתנו הנפלאה של אלפי שנים של ספרייה עשירה של מיליוני ספרים, שאין כדוגמתה, שעומדת לה לנצח בכל הדורות ובכל הזמנים נגד כל המסטינים ונגד כל המתחדשים למיניהם שמנסים לחטש חוקים וכללים של בני אדם אשר היום הם כאן ומחר הפוליטיקה מעיפה אותה למקום אחר והם כבר לא קיימים. ולכן עם ישראל הוא עם הנצח. והחגיגה הזו, לכן אנחנו עם חג השמן. זה השמן שנשאר בתוך הנשמה. השמן שמאיר בתוך הלב שלנו, שמן האמונה, שמן התקווה הנצחית, האור הנצחי הזה, שומע לנו לנצח כנגד כל מי ועומד כנגדנו, ולכן אנחנו יכולים בפה מלא לומר שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, ושהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. והנה לנו, לפני שנות דור, בשואה הארורה, עמד אחד מגדולי האדמו"רים, הסבל הקהל הקדוש, ראה וחיפש מה שחיפש, וברך שהחיינו. פנה אליו אחד מהמינים, אחד מאותם שכבר חזרו מזמן בשאלה, שאל אותו, כבוד הרב, איך אתה יכול לומר כאן שהחיינו, כאשר כל יום ויום טובחים בבני עמנו, ואנשים שכאן הם הרי הם צלמי... אנוש בקושי. אמר להם, זו שאלה גדולה, וזו השאלה ששאלתי את עצמי. לכן הסתובבתי, והסתכלתי בעיניים של כל אחד ואחד מן העומדים. ואלפי אלפי אנשים, ראיתי בעיניים שלהם את זיק התקווה, את הניצוץ של האמונה. ולכן ברחתי שהחיינו, שאת הגוף אתה יכול לקחת. הנשמה עומדת לנצח. ולכן עם ישראל הוא עם נצחי, שהקדושה ליד נר חנוכה היא מתוך אותו אור גנוז שאיר בששת ימי הבריאה, וכל אחד ליד חנוכה, סגולות רבות יכול לקבל, אבל הגדולה שבהם, להתחזק מאוד באמונה, להתחזק מאוד בהחזקה, בתקווה לבורא עולם, וכל משאלות ליבנו יכולות להתקבל, כל ילדים צדיקים, אישה ובעל טובים, פרנסה בשפע, בריאות והכול, הן ליד נר חנוכה, ובמיוחד מחר בלילה, ביחד עם קבלת ושמירת השבת, הרי שבת היא מקור הברכה, וביחד שני הדברים האלה, שמתחוללים להם כאחד, יביא לנו שפע ברכה והצלחה. אנחנו נכון, לכם חג שמח ומבורך, אמן ואמן.